תגידי, רוני, את לא מפחד ממנה? כן. את יודעת שאיתמר הקטן ממש פחד מאפרוחים? מי שקטן... לא, כשהוא היה בגיל שלך. אז הוא פחד. את לא פוחדת? אוי, זה חמודי. יש חיות שאת כן פוחדת מהם? לא כן. רוני. מה? יש חיות שאני פוחדת נמר, ביקורי צ'רחיקים. 7 שבועות. נחש. החל מחרמש בקמה. מה עם ג'ירפה? פיל? לוויתן? לוויתן אורקה? כריש? עכביש? זמבורה? זמבורה? זמבורה זה חיה קטנה כזאת עם פרווה. לא. לא פוחדת. היא כזאת כמו כבשה? היא רק דומה לאוגר. אם יחזיק אותה... וכשלוחצים עליה היא עושה צפצוף כזה של צפצפה. כן, כמו שהוא שאת מחזיקה אותו חזק אז הוא מתחיל לצייץ. אל תעשי את זה. כן. אוי, איזה רעה. איזה רעה. רוני, אל תעשי את זה. שער בעלי חיים, רוני. רוני, את לא רוצה לראות את ההופעה?